אני אמרתי להם לשים את השלטר קרוב לדלת, הנה. הכל בסדר? הכל בסדר, אני אחיה, אמרתי לך, אז מה אם פרצו לגולדנבורגר ממול, אז מה? אז מבחינתנו זה אזעקת שווא, נכון? כן, זה אזעקת שווא. תאמיני לי, מי בכלל ירצה לפרוץ לאימפריה? תתפלא, אני בטוחה שיש כמה אנשים שהיו רוצים לגנוב את נוסחת המטבוחה של סאסי. אוי, נו, באמת. היי, את שמש. רבית, מה את עושה פה? הופה, אני אגיד לך מה היא עושה פה. בטח היא בדיוק ביקרה אצל אחד מעונות השנה, אצל אביב או אצל סתיו, או אולי סתם קפצת לדני רופ. שמש, חשבתי שאתה חכם בלילה. מסתבר שטעיתי. לידיעתך הייתי אצל חברה. חברה? woman? female? with all the equipment? איזה קטע, זה כבר שינוי מרענן, כי עד עכשיו ראינו רק את החברים שלך. למה לא תביא נראה גם לחברות שלך? את החברות שלך נראה, את. טיבט. בכל מקרה, ראיתם את כל הבלגן שיש בחוץ? וואו, ראיתם את הבלגן בחוץ? בר. תגיד לי, אתה לא אמור לנום בשעה כזאת? האזעקות תעירו אותי. מה, אין לך בית ספר מחר? יש לי רק שעתיים בהיסטוריה לגדולי האומה. אני אעשה השלמות. באיזה השלמות מדובר? טנצר, הוא דיבר על גדולי האומה. כשהוא יגיע לפרק של שמני האומה, הוא יקרא לך להשלמות. חמור. נו, תפסו את הפורץ. מה אתה רוצה מהפורץ? אני עושה עכשיו השתלמות פלילים. ורציתי להתאמן עליו בייצוג בבית משפט. הנה, לא ינום ולא יישן, טנצר המניאק השמנמן. אתון. תגיד לי כמה זה פסטרמה בתעריף לילה. עם מונה או בלי מונה? תגידו לי, מה השעה? מה השעה? 3:30 בלילה. איזה מזל. שסי התעורר וראה שהכל חושך, אז הוא חשב שהוא מתעוור. שסי, אמרתי לך שעוד לבוקר. יופי. הזוגיות שלכם זה משהו פיוטי. יופי מיומנה. תראו חברים, פרצו לגולדנבורגר, לא אצלנו הכל בסדר, לא קרה שום דבר, אפשר לפזר את ההפגנה. אף אחד לא מתפזר לשום מקום, אף אחד לא מתפזר. בבקשה, שוטרים, זה אחד מהם. אחד מהם שבר לי את הזגוגיות ושפך לי דבק על כל הקופה. מה? אז אתה, או אתה, זה את. אני? מה אתה רוצה ממני? רגע, חברי השוטרים, בלוז לקחו להמדים, מה פה קורה פה? סליחה, לעצור את כולם, תעצרו בבקשה את כולם, אני רוצה עכשיו לעצור, תרגע, סטוצמן. בדיוק ככה. גבירותיי ורבותיי הנכבדים, יש עקבות ברורים של דבק שמגיעים בדיוק עד לכאן. אי לכך, כולכם מעוכבים לחקירה. אז בואו נראה מה ידוע לנו. היה פשע, והעקבות של הדבק מובילים על לכאן, זאת אומרת שאחד מכם הוא הפושע. לא הייתה שם מצלמת ביטחון שהיית יכול לראות מי עשה את זה? הייתה. תקלקלה. אז מה אתה רוצה מאיתנו? מה אני רוצה מכם? כל אחד מכם יכול להיות הפושע. וכאן אנחנו מגיעים לפרק א', סעיף א' בקרימינולוגיה. קרימינולוגיה? מדעי הקרם. מדעי הפשע, סאסי. מדעי הפשע. סעיף א', פרק א', קרימינולוגיה, מניע. עכשיו כל מה שנותר לנו לעשות זה למצוא למי היה מניע לבצע את הפשע הזה. אבל למה שנעשה דבר כזה? זהו, המניע. כן, גם. אבל למה שנעשה דבר כזה? המניע! לא בסדר, מה מניע אותי לעשות דבר כזה? מה מניע? בוא אני אגיד לך מה מניע אותך לעשות דבר כזה, מה מניע אותך. אני לא מאמין, תראי מה זה. זה רק שבוע הרצה, תראי כמה אנשים יש אצלו שם. מה, תרגיע, די. מה תרגיע? מחר הוא עושה פתיחה חגיגית לגולדנבורגר. אני מחר בצילומים, תצטרך ללכת לבד. יופי, מצחיק מאוד. זו תחילתה של שקיעתה של האימפריה, האויב בשער. נכון את ירדנה פזמי לחיי על הגת? נכון. וואו, אפשר לקבל חתימה עם הקדשה? בטח. תגידי, למה נכנסת להיריון באדי? לא יכולת להיזהר, את יודעת כמה זה חשוב אמצעי מניעה, לא רק לפיקוח על הילודה, גם כאמצעי מיגון נגד מרבית המחלות המסוכנות. מי אתה? אני בעלה. ועוד יש לך בעל? אני מה זה מחזיקה ממך? את רואה מה זה ילדים תל אביבים? לא ניתן! כן, ניתן! רגע, ססי עוגן, מה זה? נגמרה לי המשמרת, ורבית בדיוק צריכה להגיע, אז אני ועוגן החלטנו ללכת להפגנה של כל אלה שעושים את הגינקולוגיה. האקולוגיה, שסי, האקולוגיה. איזה יופי. יואו! אני מאוד מקווה, ססי, שהספקת להכין את השקשוקולוגיה. בבקשה, מתוקה, בבקשה. שיור, איזה כיף לך שאת כזאת מפורסמת. ביי! ביי. איזה כיף לך שאת מפורסמת שלי. תגידי, מפורסמת קטנה שלי, אם עכשיו יבוא לפה צלם עיתונות מקומי, כן? ויצלם אותנו מחובקים כאן באימפריה, ומה יהיה כתוב שם? יהיה כתוב שם, אתי הלל, השחקנית המעוללה שמגלמת את ירדנה פזמי לחיי הגת, נתפסה נוגעת באהבה יחד עם בעלה באימפריית השמש, ביהודה הלוי 91, סלטי וחמוצים חופשי, עסקית ב-21.90. וואו, זה יופי!
זה ממש יהיה קרש קפיצה לקריירה שלי. מותק, זה יהיה קרש הריסה לגולדנבורגר, קרש גיוץ בראש שלו, את לא מבינה? אני מתקשר לעיתון. שמש, שמש! שמש, שתי. היי. היי מותק, אתה מחכה לי כבר הרבה זמן? הלו, אדוני הרכלנית, תשמע, גל רבק, תקשיב. אתה אולי לא הבנת אותי, אני מדבר איתך על השחקנית המהוללת, אתי הלל. מלחיי על הגת. מה זאת אומרת זה לא מספיק עסיסי? האימפריה זה דבר מאוד עסיסי, זה סקסי מאוד. מה אתה רוצה, צסי בחוטיני? הלו! רבק, אני לא מאמין, איזה נקניקים העיתונאים האלה, את מבינה? צהוב הוא רוצה, צהוב. שתימרח לו העדשה של המצלמה באמבה, יראה צהוב כל החיים שלו. שמש, תרגיע. תרגיע? מתחשק לי לחסל את כל הגולדנבורגר הזה, אני מרגיש שאני רוצה להרוס שם את כל המקום. מה קרה לך? זה לא אני, זה לא היה, זאת שמועה, תגיד לי, אתה נורמלי? מה זה השטויות האלה? נו, תעצור אותו! נו! אל תגיד לי שאתה מאמין לשקרן הזה. סטוצמן, תירגע, סטוצמן. אני דווקא נוטה להאמין לו. חייב להגיד, אדוני הבלש, שיש לך אחלה נטיות. תודה, כי יש לי מישהו ימני הרבה יותר חזק ממך. אתי הלל שמש. אני? אדוני הבלש, זה כבר לא נטייה, זאת סטייה מוגזמת. את לא משחקת הרבה נערה בטלוויזיה? נכון. את יודעת שאם אני אומר לבת שלי שראיתי אותך ולא לקחתי ממך חתימה, היא תהרוג אותי. אז אולי לא כדאי שתספר לבת שלך. אני נוטה להאמין לך, אבל זה לגמרי זמני. אני אתן לך חתימה, אני אחתום לה, אין שום בעיה. את יודעת שאני ראיתי את התמונה שלך, מרוחה על עמודי הרכילות במקומון? ביי פשוש קטן שלי. ביי. אולי תקחי איזה סנדוויץ' לדרך, יונת תמה שלי? לא. תודה, נהיה לי פשוש קטן שלי. שום דבר לאכול ארגזים מצויד שלי? אני לא רעבה. זרי, היין הזוהם מאחורייך. לא, אין לי זמן לבדיחות שלך. תביא לי 2 פסטרמה ותרשום. אולי איזה סנדוויץ' שיזרוק בתיק, ממוש? אני לא רעבה. מניאקים בגולדנבורגר לא רוצים לרשום לי. אתה לא רוצה לשמוע מה עשיתי להם? לא, ממש לא. אני לא יודע, היא לא אוכלת כל היום, אולי בגלל הפרסום היא רוצה לשמור על הפיגורה. הרבה יותר קל מאשר לשמור על הפיגור. אני רוצה גולדן כפול, צ'יפס כפול ודיאט קולה. ואני אגדיל. אין בעיה. 36 שקלים בבקשה. בבקשה. אחותי, מה זה מתה עלייך? באמת? הנה 20. יש לה חתימה שלך. 10, כן? תשמע, זו פדיחה קטנה. יש לי רק 30 שקלים כרגע, אז מה אני צריכה לחכות לי שנייה ואני אקפוץ להביא... שלום. את לא באמת חושבת לעצמך שאני מוותר לך 6 שקלים רק בגלל שאת מהטלוויזיה, אה? אני לא ביקשתי שתוותרו, אני רק אמרתי שאני הולכת להביא... כן, אבל ציפית, נכון? תודי. ציפית, עמוק בלב בפנים הציפית. ציפית. אין, אתם הסלבריטיסט, כולכם אותו דבר. סליחה? אחרי חינם. תגידי לי, מה כבר עשית בחיים האומללים שלך? מה, השתתפת באיזה סדרה מטומטמת? גברת, את תשבי בה כמו כולם. אתה יודע מה? אתה הצלחת להוציא לי את התיאבון, אתה והגולדן צ'יפס בורגר שלך. בגולדנבורגר כל לקוח הוא מלך, אבל השחקנית אתי הלל חשבה שמגיע לה יחס מיוחד. כשהבהירו לה שבגולדנבורגר היחס שווה לכולם, היא אמרה שהיא... להרוס את המקום. איך תסבירי את זה לחבר המושבעים, אתי? שמש, נו, אמרתי לך, אני חפה מפשע. אני מזכה אותך מאשמת הדבק, אבל אשמת הבגידה במולדת, הבגידה באימפריה, מה בדיוק עשית בגולדנבורגר? שמש, אמרתי לך כבר 1000 פעם, נו, סורי. אל תזכה אותה משום דבר, ואת לא סורי ולא חפה ולא לאפה. תירגע, סטוצמן, תירגע. אני דווקא נוטה להאמין לה. יפה, שרלוק, יפה. כי יש פה מישהו עם מניע הרבה יותר חזק. לפי הגודל שלך אני מבין שאתה צברת הרבה מאוד כעס נגד גולדנבורגר. הוא גם צבר לו מעט פסטרמה. אני רואה גם את זה. מה? מה פתאום, אני? אתם זוכרים את המצלמה שהתקלקלה בגולדנבורגר? בואו נראה את הדבר האחרון שהיא צילמה. תביא לי פעמיים גולדנבורגר אקסטרה, צ'יפס ענק אחד, 4 פאי תפוחים ודיאט. ותגדיל את הארוחה. זה יוצא 97 שקלים בבקשה. אין בעיה, תרשום. שלום, תסלח לי אדוני, פה אנחנו לא רושמים. אנחנו לא חאפרים כמו בקיוסק העלוב הזה שם ממול. מה אכפת לך לרשום? מה, אני בורח? חייך, אנחנו שכנים. כן, תשמע, או שאתה משלם לי עכשיו או שאתה עושה אחורה פנה.
אתה יודע בכלל מי אני? לא יודע מי אתה, לא יודע אפילו מה אתה, וכשאני מסתכל עליך אני רואה שאתה מסוגל לבלוע לי פה את כל המסעדה, כולל העובדים, ולברוח בלי לשלם. אין בעיה, טוב תשמע מנתב המסעדה המחורבנת שלך. אז מה טנצר? התמניאקנו קצת, אין לך שום הוכחות. אתה מסתמך על נסיבות ראייתיות בלבד. כבוד השופט לא אוכל את זה. אבל הוכחנו שיש לך מניע. אדון פוארו, איזה מניע? נראה לך שיש איזה כוח בעולם שיכול להניע את הקלימנג'ארו הזה? חמור. אני דווקא נוטה להאמין לטנצר. מה, שאני חמור? טוב, חברים, אני עייפה, אני יכולה ללכת? לא כל כך מהר, גברתי הצעירה. מה אתה רוצה ממני? לא הרבה. קודם כל בואו נזכר בסיפור הראשון ששמענו היום. הסיפור הראשון? ששמענו. אני מתקשר לעיתון! שמש, שמש! שמש, שתי. היי. היי מתוק. היי, דבי. אתה מחכה לי כבר הרבה זמן? זה בסדר, אני נהנה מכל רגע. אל תבזבז את כל ההנאה שלך, תשאיר לנו משהו להיום בערב. בטח, בטח. אז לאיזה מועדון אתה לוקח אותי היום? תראי, הערב ספציפית אני לוקח אותך לשום מועדון. שובב. שוב נבלה בדירה שלך. תראי, רבית, איך לומר לך, אני מרגיש שקצת מיצינו את המערכת יחסים שלנו, את לא חושבת ככה? טוב, בכלל לא הספקת להכיר אותי. כן, נכון, בטח. אני פשוט רציתי להכיר קצת את המקום הזה וקצת את הבוס שלך, זה הכל. מה? השם אימפריה בהתחלה קצת הפחיד אותי, אבל עכשיו כשאני רואה שזה בקושי מצפה בגליל... חבל, דווקא רציתי קצת תחרות. אתה ניצלת אותי? חתיכת נבלה, אני עוד יראה לך מה זה. בכיף. מה אתה רוצה, צסי בביקיני? זה טוב לך? מספיק? הלו? אני מדבר אליך, הלו! עיתונאי נקניק, את מבינה? לא מספיק צהוב לו, את קולטת, הוא רוצה צהוב. אני אשבור לו את הביצים שלו על העיניים שלו, ריחלמונים צהובים כל החיים. הבדיחה עם האמבה הייתה יותר מוצלחת. אתי, נשבע לך, אני יכול לחסל לו את הגולדן בורגר הזה, אני מרגיש שאני יכול להרוס לו את המקום. לחסל את הגולדן בורגר. תעמוד בתור שמש, יש לי חשבון ארוך עם הנבלה הזה. בבקשה, זאתי. תשתוק מטומטם. אתה רואה? אתה רואה איך היא מתגוננת? אתה רואה את הפחד, את הפחד. סטוצמן. יא חתיכת אפס. אם הייתי צריכה להעניש כל גבר שיצאתי איתו, חבל על הזמן לחצי תל אביב. כולל חרדים, בני מיעוטים, עובדים זרים, עונות השנה קומפלט. אני חייב לציין שאני נוטה להאמין לה. אבל מה איתך, שמש? מה איתי? אתה כבר נטית אצלי פעם, מה אתה רוצה? נכון, אבל אני נוטה עדיין להאמין שאין לך סיבות להזיק למתלונן. אל תעזור לנדע לבד. הלו, אתי. היי בר חמוד, מה שלומך? בסדר, זה נחמד לראות אותך מחייכת. למה? מתי ראית אותי לא מחייכת? לפני שנייה שדפדפתי במקומון. מה זאת אומרת? עמוד 95. 95. אני לא מאמינה. חתיכת חלאה. מי? תעשה לי טובה בר, צריך להחביא את זה. אסור ששמש יגלה שבכלל נכנסתי לשם. קח תחביא את זה, תעשה לי טובה. אולי הייתי יכולה לשרוף את כל המקומונים בעולם יחד עם העורך הראשי. מה מתוקה את רוצה לשרוף, נשמה? כלום. מה יש לך שם, חמוד בר? כלום, שום דבר. או שפתאום צמחה לך קרס פתאומית, או שכדי שתוציא את חומר הבעירה שאתה מחביא שם מתחת לחולצה. קדימה. הנה, יש לנו פה חומר בעירה. זה, למה לא אמרת? למה לא אמרתי, כן. מה בדיוק אנחנו מחפשים פה? מה אני רוצה לקרוא? שום דבר מיוחד. נעשה עמוד 95. איזה כיף היה בהפגנה! יאו, איזה מדמיע היה! פיזרו עלינו גז קטעים! איזה יופי. תכף תקבל וואחד שקשוקה. כנס למטבח, תעשה כאפה. סוף העיניים, אני מקווה שאני לא הולך להתעוור. לא נורא, אני אקנה לך ספר בישול בכתב ברייל, אל תדאג. יאללה. אתי, מה זה? אתי, זאתת אצלו, מה זה? אני יודעת, סורי. מה, את ידעת על זה, אתי? סורי, שמש, סורי, שמש, סורי. אני הרי לא מה זה להתעסק עם השמש, אף קרם, עם אף מקדם הגנה לא יעזור לו עכשיו. זה לא אני. זה כל כך שקוף שזה הוא. אמא שלך שקופה היא חתיכת מדוזה, אני אראה לך מה זה שקוף. זה לא אני. זה כן אתה. תשתוק, סטוצמן. גם אתה תרגע, שמש, תרגע. אתה לא חייב להיות כל כך בוטה. אני לא אהיה כל כך בוטה, אם אתה לא תהיה כל כך נוטה.
תסלחו לי חבר'ה, אבל אני, שסי ויעקוב צריכים לקום נורא מוקדם בבוקר, יש לנו הפגנה, אז אפשר ללכת לישון? באופן כללי כן, לפני זה אני צריך לדבר איתכם כמה דברים. אני לא יכול לחכות לבוקר. אצלנו במשטרה אנחנו עובדים 24 שעות ביום. 24 שעות ביום זה בסדר, אבל למה ב3 לפנות בוקר? שמעתי אצלכם בהפגנה הולכים דברים מאוד מעניינים, אני ראיתי אתכם הערב בחדשות. כן, צילמו אותנו. וואו, איך הייתי? הייתם מוקפים שם בשלטים. Time for revolution! שלום לכם, נגד מה אתם מפגינים? אנחנו לא מפגינים נגד, אנחנו לא אלימים. נכון, אף פעם לא נגד. אנחנו, הדרך שלנו להפגין רק בעד, תמיד בעד. יפה, אז בעד מה אתם מפגינים? אנחנו מפגינים בעד חיסול הקפיטליזם. ובעד הריסת החומרנות. ובעד ניפוץ מסעדות של מזון מהיר. היה למשל אחת שנפתחה סניף של גולדנבורגר מולנו. ואת נגד ההתעללות בפרות שמכינים מהם את ההמבורגר? לא, מה פתאום? זה פשוט עשה מלא רעש ואבק. אתה לא יודע כמה רע זה משפיע על האור פנים שלי. אנחנו בכללי בעד ניפוץ כל אלה שמפריעים לגניקולוגיה. שסי, שוב פעם התבלבלת. לא נורא. זה שידור חי, נכון? כן. אז תורידו את זה בעריכה. ותראו אותי שוב פעם. זה לא אני! זה גם לא אני. וגם לא אני. אוי ואי ואי, אולי זה יעקובו. זה לא יכול להיות יעקובו, מה פתאום יעקובו? יעקובו בובו? כל כך צעיר וכבר לכלא. מי זה יעקובו? זה הבן שלהם, הוא עוד לא בן שנה. זה לא יכול להיות יעקובו, אני לא מרשה לו לחצות את הכביש לבד. טוב, תרגע ססי, נראה לי שאדון קולומבו מאמין לכם. אתה יכול להיות ציניקן אדון שמש, אבל אנחנו בבעיה. אני בדקתי את כולם, ועל פני השטח נראה שעדיין לא מצאנו את הפושע. רגע, מה זאת אומרת עברת על כולם? מה איתי? מה איתך, ילד חמוד? מה, אתה חושב שבגלל שאני ילד אני לא מסוגל לעשות דבר כזה? אין לך לימודים מחר? בטח שיש, אבל אני חושב שאני אבריז מבית ספר וילך לשחק עם החבר'ה המופרעים שלי. בדיוק כמו שעשיתי היום. מה זה שטויות האלה? תגיד לי שתגעת, אל תאמין לו, פנתרה ורוד זה שטויות, מה קרה לך? ספר לי על זה. הכל התחיל ממשחק פוקר. פס. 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 אני מצטער חברים, אני פורש. אוי, אולי תישאר עוד קצת? לא, אני לא יכול, יש לי מחר בחינה בתושבע. אתה לא יכול ללכת עכשיו, אתה נשאר לשחק. אתה חייב לנו הרבה כסף, בר. הרבה כסף, בר. אבל איך אני אשלם את זה? אני רק ילד. אם אתה רוצה אי פעם להגיע להיות מבוגר, אז כדאי שתישאר לשחק. טנצר המניאק. הופה, תחזיר את האקדח, טנצר, הילד צודק, אתה מניאק. תקשיב לי בר, אני מוכן למחוק לך את כל החוב, אבל אתה צריך להוכיח לנו שאתה גבר. צריך לעשות איזה מעשה אמיץ, משהו עם ביצים. אתה חושב שאתה מסוגל? אל תדאג, אני לא אכזב אותך, בוס. ואת? חכי לי כאן, נשמה. אין בעיה מותק. בר תיזהר. כן, בטח. סליחה. בכל מקרה... סיפור מאוד מעניין. אולי אפילו משכנע. כן. טוב, מספיק עם השטויות האלה, בסדר, באמת, מה הוכחת? מה הוכחת? כלום. לכולם יש סיבה לשפוך דבק, נכון? בסדר, אבל מי עשה את זה באמת? מי? זהו, שכל אחד מכם יכול להיות הפושע. מה? אבל מה עם תורת הקונספירציה? מה? אולי כולכם עשיתם את זה יחד. תקשיב לי טוב, אדון גשש בלש. מה זה? אני לא מבין גדול בקרמיקולוגיה. קרימינולוגיה. קקולוגיה, לא משנה מה. מה שאני מבין זה שדי מאוחר, ואתה נתקעת, וזה שלכולנו יש סיבה, זה לא אומר שאתה צריך לחפש את המניע. רגע, אז מה אתה מציע? איך נמצא מי הפושע? תקשיב לקוז'ק.
אתה אמרת שיש עקבות ברורים של דבק שמובילים לאימפריה? בדיוק מה שאני אמרתי. זאת אומרת שמי שעשה את זה, צריך להיות לו דבק על הסוליות של הנעל. זה מה שאני אומר. זה לא אני. לראות. זה לא אני. לראות. סורי, הני. אתה רואה? אני אתבע את המשטרה על אובדן שעות שינה. במקרה אני נקי. זה גם לא אני. לא ידעתי שאפשר להביא כלבים להפגנות של הגניקולוגיה. יופי ססי. טוב, כפי שראית, כולנו נקיים, אוקיי? אז יש לי נטייה לחשוב שאתם צריכים לעוף החוצה. אז מי אשם? לא יודע את זה, תבררו בחוץ, מה אתה רוצה ממני? שוטרים, סטוצמן, אאוט! שטוצמן! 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 שטוצמן המניאק! פעם ראשונה שזה לא אני. פעם בא אל גן הירק סבא אליעזר, 1 ו2 פשט ידיים ומשך בגזר. משוך בגזר, משוך בגזר, אין כמוהו גזר. משוך ימינה, משוך קצת שמאלה ולא זז הגזר. רצה סבתא אלישבע אל הסב לעזר, 1 ו2 פשטה ידיים ומשכו בגזר. משוך בגזר, משוך בגזר, אין כמוהו גזר. משוך ימינה, משוך קצת שמאלה ולא זז הגזר. רצה אביגיל אל סבתא לעזר, 1 ו2 פשטה ידיים ומשכו בגזר. משוך בגזר, משוך בגזר, אין כמוהו גזר. משוך ימינה, משוך קצת שמאלה ולא זז הגזר. רץ חתוליהו אל הכת לעזר, 1 ו2 פשט ידיים ומשכו בגזר. משוך בגזר, משוך בגזר, אין כמוהו גזר. משוך ימינה, משוך קצת שמאלה ולא זז הגזר. רץ עכבר שחור זנב אל חתול לעזר, 1 ו2 פשט ידיים ומשכו בגזר. משוך בגזר, משוך בגזר, אין כמוהו גזר. משוך ימינה, משוך קצת שמאלה ויצא הגזר. אפשר לקבל פה פסטרמה במקום המטומטם הזה?